שלום לכולם. היום אנחנו מדברים על פולקסווגן טרנספורטר 2017, גיר ידני עם 53,000 קילומטר. באוטו כבר יש 9 כיסאות, ככה, נהג לידו אחד. כיסא בודד ליד הנהג יש לו יתרון שהוא זז קדימה אחורה ויש לו הטיית גב. מאחור יש 3 שורות, 3, 2, 2. כמובן יש מזגן אחורי, כל הפתחים הם מסתובבים, אז כל אחד שולט על הכיוון של האוויר. רכב עשה רק 53,000 קילומטר, יד ראשונה, בלי תאונות, בלי תקלות, ממש יפה כמו שאתם רואים. מאחור יש דלת מתרוממת. רכב זמין במיידי, נמצא במודיעין.